התגייס לצבא במשקל 115 קילו. לאחר תקופה ארוכה של הכשרה אינטנסיבית, הוריד 42 קילוגרם ממשקלו. שלום לשלומי נחמיאס. חתיך הורס, אין מה לדבר. אי אפשר בכלל לתאר שאתה היית במשקל כל כך גבוה. מה עשית בשביל לרדת במשקל? קודם כל נכנסתי למסגרת. המסגרת נתנה לי הרבה כלים כדי לשפר את ההופעה החיצונית. מסגרת של צבעים? צבא. צבא. אז כאילו אתה הפוך ברוב האנשים שחולים במשקל. בדיוק. לקחתי את זה כמה צעדים קדימה. עברתי הכשרה מיוחדת, גם קורס מדריכי כושר בצבא. זה מאוד עזר לי לפתח את עצמי גם בחיים האזרחיים. ואכלת בצורה יותר נכונה, יותר מתאימה למה שקודם? כן, אני קיבלתי דגשים לגבי תזונה עוד בהכשרה הצבאית, ושם אני פיתחתי את זה, אמרתי, כמה צעדים קדימה. מה גרם לך פתאום אחרי, בטח עשית דיאטות גם קודם, לא? או שזה היה פעם ראשונה? האמת שאני לא הייתי המודעות העצמית לפני. לא היית כמו הייתי בהדחקה. אני פוגש הרבה אנשים היום שעוברים את ההדחקה הזאת גם כן, ואני עוזר להם להרים את עצמם. ברגע שאני הרגשתי את הצבא מתקרב, אני התחלתי לבצע פעילות ספורטיבית. הנה, שלך עוד מעט? כן. וואו, איזה שינוי, איזה... פשוט באמת אין לי. אוקיי, תמשיך בבקשה, סליחה שהפרעתי לך. אז כן. אוקיי, עכשיו אני שואלת אותך שאלה. איך בא הקטע הזה? התחלת שאתה בעודף משקל. מה פתאום הסתכלת על עצמך, אמרת, וואו, עכשיו אני צריך לעשות משהו? כן. אני ראיתי שהרבה אנשים כן מסתדרים בעניין הכושר, וזה עובר להם חלק, ואני אמרתי, מה אני שונה מהם? אתה היה לך קשה בפעם. מאוד קשה. היה לי מאוד קשה בהתחלה, זה הרגיש לי מין צורך קיומי כבר לבצע את זה עם עצמי. אני פשוט התאהבתי מהרגע הראשון שהתחלתי לעשות ספורט, והיום אני מכור לכושר גופני. מדהים. ואיך הסביבה הגיבה? כאילו, ראתה אותך תמיד ב-115 קילו, פתאום בן אדם יורד במשקל. טוב, אז הסביבה קורא עליי שזה החברים הטובים, כל שבוע ושבוע נדמו מחדש, ואמרו, בוא'נה, מה קורה לך? מה נסגר? ואז הגעתי למשקל האופטימלי לא אמרו לך, אתה חולה או לא? לא. אז יש לך חברים טובים. לא אמרו לי שאני חולה, הם לא... אפילו פרגנו. יפה. איך אתה שומר היום? זה בכל זאת שינוי משמעותי. השמירה שלי היום, אני אקח את זה ככה לעולם אחר. לא כמו שאנשים חושבים, אימוני כושר. אני מעצים אנשים אחרים. אני לוקח פרויקטים אישיים, ופשוט מתחיל לעבור איתם תהליך דומה לשלי. ברגע הזה שאני לוקח בן אדם ואני עוזר לו ותומך בו, אני מרגיש שהעצמה עצמית מאוד גבוהה. אתה שומר על עצמך בזכות אנשים אחרים. כן. אני רוצה להגיד לך שזה באמת אחד מהדברים הכי חשובים להרגיש שאני חי ואני עושה את מה שצריך, לאפשר לאנשים אחרים לעשות את זה. זה פשוט מדהים איך שאתה אינטואיטיבית הגעת לדבר הזה. כן. יש לך כמה חניכים יש לך עכשיו? כיום אני בכושר קרבי, אני מנהל את הכושר קרבי, וגם בסטודיו אני מאמן הרבה אנשים. חניכים, קרוב ל-30, חניכים בכושר קרבי, וגם בכושר האישי אני לא מעט חניכים. תודה רבה שהגעת אלינו, זה באמת מעורר השראה. תודה רבה. שלחו אלינו את